שבאמת עבר עלינו שבוע מאוד מאוד מעניין, כן, דיברנו על הבחירות בארצות הברית לפני שבוע, ודיברנו על הזיופים, והנה מה קרה, התגלו זיופים ברמה מאוד מאוד גדולה, כן, אני עוקבת אחרי רוב אמצעי התקשורת בארצות הברית, לא כולם מדווחים על זה, אני חייבת לציין שמעטים מדווחים על זה, אני חייבת לציין אמצעי תקשורת אחד שגיליתי אותו ממש ממש לאחרונה, שנקרא ניוזמקס, וניוזמקס באמת מדווחים בצורה מאוד מאוד אובייקטיבית, והם מספרים למשל שפתאום התגלתה תקלה במחשבים של מערכות הבחירות, של הקלפיות, שמשום מה, כל הטעויות הן לטובת ביידן. זאת אומרת, 20,000 קולות שהיו אמורים ללכת לטראמפ, למי הם הלכו? ביידן. לביידן. כבר יותר מחמישה אנשים חתמו על הסכמי עדי מדינה. אתם יודעים מה זה עדי מדינה? אתם מכירים את הפתגם מודה ועוזב ירוחם? אתם מכירים את הפתגם הזה? זה פתגם בעברית שאומר שאם עשית פשע, אם עשית פשע, או היית עד לפשע, ולא דיווחת עליו, אם תבוא ותדווח ותעיד עליו, יעזבו אותך. יגידו לך, אוקיי, הכל בסדר. אז הם חתמו על ידי מדינה. מה זה חתמו על ידי מדינה? זאת אומרת שהם הלכו לתובע של ארצות הברית, לתובע הכללי של ארצות הברית, אמרו לו, או ל-FBI, ואמרו, אנחנו היינו עדים לזיופים, אנחנו רוצים להעיד, אבל בתמורה לעדות שלנו, אתם תרחמו עלינו. אתם לא תגישו נגדנו כתבי אישום, אתם לא תכניסו אותנו לכלא על הזיופים שביצענו, וככה עדי המדינה תורמים בזה שהם מעידים על הזיופים שהיו. בינתיים אנחנו יודעים שאריזונה מתנדנדת, ויסקונסין מתנדנדת, פנסילבניה, ג'ורג'יה, ומישיגן כנראה גם כן. זאת אומרת, יש פה חמש מדינות שיכולות מחר בבוקר לעבור לטראמפ, וטראמפ יזכה בבחירות, וטראמפ ינצח. אתן מבינות? זאת אומרת, זה לא נגמר עדיין. יש איזושהי תחושה שאמצעי התקשורת מעבירים לנו, שהכל נגמר, שביידן נבחר וגמרנו. יכול להיות שזה נכון, אני לא יודעת. אבל כל עוד העניין הזה מתנהל בבתי המשפט, כל עוד יש עדויות לזיופים, זה לא נגמר. אוקיי? אני חשבתי שביידן נבחר. לא, לא, ממש לא, עדיין לא. התוצאה הסופית תהיה רק עוד חודש. מתי התוצאה הסופית תהיה? ברגע שכל האלקטורים יתכנסו ויבחרו בנשיא. זאת אומרת, כל אלקטור צריך להגיד לאיזה צד הוא הולך, האם הוא הולך לביידן או האם הוא הולך לטראמפ? האם הוא הולך למפלגה הרפובליקנית, או האם הוא הולך למפלגה הדמוקרטית. וברגע שאחד מהצדדים מקבל יותר מ-270 אלקטורים, הוא המנצח. אבל עדיין אין לנו את העניין הזה. זה עדיין לא קרה, אוקיי? עכשיו, בואו נמשיך. אמורה. כן, כן. אז למה בחדשות שבטלוויזיה אמרו שביידן ניצח? זה נושא מאוד מאוד רגיש, יקירתי. ידוע שאמצעי התקשורת הישראלים, וגם ברחבי העולם, לבד אולי מערוץ 20 הישראלי, הם לא אובייקטיביים. זאת אומרת, הם נוטים ויש להם העדפה מאוד מאוד ברורה לצדדים מסוימים במפות פוליטיות ברחבי העולם. בדרך כלל הם נוטים לצד השמאלי של המפה הפוליטית ולא לצד הימני של המפה הפוליטית. אז זה לא מדויק? בדיוק. אבל המורה, החדשות 12 אמרו את זה. נכון, וחדשות 12, לצערי הרב, הם לא כל כך אובייקטיביים. לצערי הרב אני אומרת את זה, כי אני באמת באמת רוצה להאמין שאצלנו אין דברים כאלו, אבל יש לנו עיתונאים שהם מוטים פוליטית, יותר ופחות, וכבר אין בדיוק דיווחים שהם דיווחים אמיתיים וישרים. אם אתם רוצים לשמוע אמת, אתם תצטרכו, אם אתם רוצים לשמוע באמת את האמת, אתם תצטרכו לחפור ולחפור עמוק, ולאו דווקא להקשיב לתקשורת הממוסדת. אני למשל פשוט מחפשת את הדברים, וברגע שאני מוצאת אותם וברגע שאני מאמתת אותם, אז אני יודעת את האמת. אבל ככה זה מאוד מאוד קשה להגיע לאמת. אני